בעזרת השם יתברך, לפת השבת, השבת, שירה. היי פה סוברה, תדר פן, קומידה, לא ספחרו, אין שבת שירה. ואיזו דיסטרון קודת מוי בוינה, אין קונמן, אין לפת השבת, וזה שבת אבן דלמן. בעצם אותי לו, היי קוסומברה אינטרנציונל, ודאר, פן, קומידה, לא פח. וגון תאס, תאס, תפודה, תאס, תאס, תגון ההלכה. שבת? שבת, לא. ישירון לשבת, עוד פח. תאיתה, רקונות לפבול דעדות, אין, שבת. הפרובלמה זה שבת, איפה. שאולה בסנות, הנה, אני מעלת, אם תן לבקה, שנקת. פה זה דל קומידה עם שבת, פה יש תעסיק. כאן אומר את זה, תעשונתו קומועס, מזונותן, אסס, הקומידה אסוסט. אסוס, סתם, מפנדד אסוסט. זה פה ידע. היו לנו פסט סיני הנימלת, זה לא מזונותן עליך. כן, מגעתו. והגעתו, סלסה, וגעתו שלב עוזקר קומידה סולו, לא נציתה. אז פרויבידו זה דארו. פולקן, נוען את זה נותן עליך, יש שלך, אין שבת, אתה פרויבידו. זה לא פחרות, זה את הפחרות, נוען את זה יום. נוען את זה נותן עליך, נוען את זה קומידה דלוס, נוען את זה לצויו. איתו זה כפו זה עצר. את הפרויבידו זה דארו. נורמל את פרויבידו. את הארבוס, חסידים, אוטוס, קיליסטי, כפועד, זה עושה לנו פורמה, כמו איזה עשר, זה אלנות על הקומידה לרקטו, איך תאמר לה, מנטל כתיאנה, כמו ליפיאר, פונר לה אל הפאטיו, וספח על עוצמת, זה ספח ליפיאר, לא פרה דר האלו. הוא עושה כל זה כדי איזה פורמה את הפיפור. אבל מכל בטוטוס כאס, זה אוקון הגויה, איזה פונה על הקומידה, או ניניות אבן פה זה להקל, או דלו את בן פונה לו עם ויארנס, קום קונדיציון על נוצ'ט, זה הופך על אופנות אומה, וניאנה, איזו, תאמר, מזלי, אשם את הקוסטום רבוניצו, זה רקונות לבבור, לעלות, פחר. איך נקרא לסוגרים, לא יודע מה?